אז בפעם האחרונה שעמדתי על בימת המטבחון, התועבה הזאת התחוללה כאן, אז אני רוצה לשאול את השאלה, מה נשתנה מאז? לפחות בחיים הפרטיים שלי, די שכונה. בואו נודה. אז היינו בלונדון, מישהי פאקינג מתה, אוקיי? עדיין לא סגור בדיוק מה הסיפור שם, נגלה אחר כך. בכל אופן, התחלתי לעבוד פה בערך ב2/3 משרה, זה כיף. קניתי ספר ללימוד לטינית, כתחביב, ואז גיליתי שבלטינית יש 9 סוגים שונים של מושאים, וכל מה שאני שאלתי זה מה זה לעזאזל מושא. אוקיי. אני לא יודע אם ציירתי את זה עכשיו, אבל את קלסר לשון אני שרפתי בל"ג בעומר של כיתה י'. לא. של כיתה י'? לא, זה הרס את כל האפקט. רגע, לא, אנחנו נעשה את זה שוב. ווליום. מה בסדר איתך? למה אתה לא מוכן? למה אני לא מוכן? נו, עוד. אוקיי, בואו נעשה את זה שוב. אני לא יודע אם ציינתי את זה עד עכשיו, אבל את קלסר לשון מכיתה י' שרפתי בל"ג בעומר. באמת? לא באמת. אוי, זה נמשיך. הקאט של האודיו לא עובד. כן. לא, תן לי לסיים אבל. למה אתה קוטע? טוב, בכל אופן, סתם, כי אני לא חושב שיצאתי מהבית באותו ערב, וגם הייתה קורונה. לא משנה. בכל אופן, הייתי בטורניר ה-ATP 250 שהיה בטורניר מה? טורניר הטניס ATP 250 שהיה בתל אביב, זה היה ממש נחמד. קניתי שם כדור טניס בגודל של הראש של פיקה. אומייגאד. גדול. אומייגאד, זה ענקי. כן, זה די גדול. אוקיי, ועשיתי בינג' לאבטר כשף האוויר האחרון בכמה ימים. זה היה כיף. וכמו שאמרתי בהתחלה, די שכונה. אוקיי? בדונטס, כי זה סדרה שכונה. נכון, נכון. אבל, חבר'ה, מספיק לדבר עליי. מה איתכם? מה עבר אליכם בזמן הזה? אז אני לפחות יודע שאתל עושה אשכרה דברים נחמדים שחשובים ותורמים לביטחון המדינה. אמיר נטחן בשמירות לנוף הכנרת. זה אשכרה מסוכה. זה בסדר, זה גם לא יופיע. תראי בהמשך למה ההרצאה הזאת לא תעלה. אמיר נטחן בשמירות לנוף הכנרת. אלון מתחיל עוד מעט עתודת משפטים בבר אילן, שזה ממש מרגש, שיהיה לו סיכוי להפוך לעורך הדין השני הכי מוצלח שיצא מהפקולטה הזאת. ומונו הסתפר, ולכן יש לו פחות טלטלים, ליוני כבר נמאס מהבדיחה הזאת. מה עוד? את מי פספסתי? אבי לא כאן, אבל מיום ליום אבי מתקרב להתגלמות הפיזית של המין הזה. אוקיי? מה עוד? אורן החליט שהוא לא הגיע, קילל את כולם בקבוצה ולא הגיע, אבל אורן שלנו מתכונן לט"ו בשבט ולכן נטע עץ אורן. ולא יודע. זה נושא ההרצאה שלי. אוקיי, חמורה. אוקיי? כן. אני חטא? בסדר. טוב, בכל אופן. אז... עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. צחקתם? כן? הגיע הזמן שנענה על השאלה הזאת אחת ולתמיד. למה? למה צחקתם? אוקיי? נענה על השאלה הזאת בדרך שלי. ההרצאה שלנו באמת תדבר היום על הומור, על הנוסחה האולטימטיבית לצחוקים ולדחקות מבית היוצר של ההרצאה שהייתי בגבוהה. לא משנה. כן, אז אחת ולתמיד ננסה לענות, לא ננסה, אני אענה על השאלה הזאת מהר מאוד, מה הופך משהו למצחיק?
כדי לענות על השאלה הזאת, נעזר במחקר בין אלפי שנים, כל התיאוריות שנוסחו אי פעם בנושא הומור, מתקופת האדם הקדמון ועד העת החדשה, ועוד תמונות שהעתקתי מפייסבוק, לא נעשה. זה אמור להפסיק. לא נעשה את זה, למה? אחי, העוד יותר אוריזם בהרצאה הזאת. אם יש עם היד בכל אופן. לא נעשה את זה. מה אתה מדבר? שבעצם אתה מעביר ביקורת סמויה כלפי אשכנזים כמוך, שלא יודעים את ההבדלים בין זמרים שונים של מזרחי, ששמת תמונה פסטטית בבן-אל עם השיר הזה. כן, אוקיי, בסדר. אז לא נעשה את זה, זה יהיה מסובך מדי וזה יהיה לא יעיל. אתם מוכנים לסתום? אמרתי אחר כך. אוקיי, אז אני אציג לחילופין תיאוריה שאני מאמין שיכולה להסביר כמעט כל בדיחה, ולא כמעט, לדעתי כל בדיחה, למה היא מצחיקה, ואני מתכבד להציג בפניכם את תיאוריית ה-benign violation. אוקיי? benign violation. אוקיי? לפי התיאוריה הזאת, הומור, בדיחה, צחוקים ודחקות, מתקיים אם ורק אם שני התנאים האלה מתקיימים יחד. אוקיי? סיטואציה היא violation והיא benign, אוקיי? והם מתקיימים בו זמנית. אז בואו נבחן את המקרים האלה לחוד. מה זה violation? violation זה הפרה, עבירה. violation זה כל מה שמערער את סדרי העולם. כל מה שנראה לכם לא בסדר, אוקיי? זאת יכולה להיות הפרה של נורמות חברתיות, זאת יכולה להיות הפרה של קודים מוסריים, זה יכול סתם להיות, שיניתי את המבנה, לא משנה, נדבר על דוגמה אחר כך. benign, אוקיי? benign זה תמים, משהו שנעשה בקלות דעת, בטוב לב. כלומר, בראייה כללית, benign זה פירושו להתייחס למשהו בקלות דעת, לא להתחייב, לא להתמסר באופן מוחלט להפרה, ל-violation. או אם ההפרה רחוקה מאיתנו מבחינה פסיכולוגית, כלומר קרתה למישהו אחר, קרתה לפני הרבה זמן, או פשוט לא נראית מציאותית. אם ההפרה היא לא מציאותית. ודרך אחרת להפוך violation ל-benign violation, זה אם יש הסבר חלופי להפרה שהופך אותה לבסדר. לדוגמה, דגדוגים. אני מבקש שכל אחד ידקדק את הבן אדם שנמצא לימינו. עכשיו. אני לא הולך לעשות את זה. לימינו להיות, לא לקרוא את זה! טוב, בכל אופן זה עבד לפחות בתא הזה. אוקיי, אז... אני רוצה לראות את מה מדקדק את זה. אמיר. בן שכתיבן להיסטוריה. אוקיי, אז לפי התיאוריה, כן, קופי אדם שכמונו צוחקים בזמן דגדוג, מפני שהפעולה נתפסת כתקיפה, כתקיפה מדומה, אוקיי? זאת פעולה שמשדרת סכנה, זה שאתה שולח ידיים למישהו, זה כביכול מבחינה אבולוציונית, אנחנו קופי אדם מזהים את זה כתקיפה. אבל מצד שני אנחנו יודעים שהיא תמימה, שהיא benign, אוקיי? כי אין באמת סכנה בדגדוגים, אתה לא באמת תרצח מישהו, כן? ולכן זה מצחיק, לכן מדגדוגים אנחנו צוחקים, זה יוצא ביחד benign violation, אוקיי? עכשיו, התיאוריה הזאת מורה לנו מה מצחיק, אבל באותה דרך אנחנו יכולים לגלות גם מה לא מצחיק. אז violation לבד, הפרה לבדה, לא מצחיק. benign לבדו, לא מצחיק. אבל שניהם ביחד זה certified צחוקים and דחקות, חבר'ה. אוקיי? פה זה ה-sweet spot, זה מה שמצחיק. אוקיי? למשל, לנפץ למישהו את הראש, violation. כלבלב חמוד, benign. אבל לנפץ, נכון, כלבלב חמוד, זה benign violation. אבל עובדו שצחקתם, אוקיי? אוקיי, אגב, אני אשבור את המקום. אז למדנו שאי קיום של אחד מהתנאים האלה, benign או violation, הוא הסיבה המרכזית ללא מצחיקי, לחוסר הומור, אוקיי? זאת הסיבה שלמשל, אתם לא יכולים לדגדג את עצמכם. אוקיי, זה בסדר. אז למה? כי... רגע, אז אנשים סכיזופרניה יכולים לדגדג את עצמו? זה שאלה טובה. בכל אופן, למה אתם לא יכולים באמת לדגדג את עצמכם? כי אין violation.
אין תקיפה. כן, אתם יודעים שאתם לא באמת תוקפים את עצמכם, זה רק ביניים, אוקיי? אז אפשר להכיל את התיאוריה הזאת למגוון סוגים של הומור. לדוגמה, אני אוהב משחקי מילים, כן? הזין שלי ענק. לדוגמה, אוקיי? זה benign violation. עכשיו, איך נסיר את ההפרה? העד שלו גדול. כן, לדוגמה, פה אנחנו בעצם מסירים את ה-violation, נשאר רק benign, אוקיי? זה לא מצחיק. איפה נסיר את הביניים? מה יקרה אם אנחנו נסיר את הביניים ונשאיר את ה-violation? זה מה שיקרה. לא, נו, באמת. אוקיי, עכשיו, עוד משהו, עוד סוג הומור שאני אוהב, זה הומור על חשבון אמריקאי. אוקיי, לדוגמה. אוקיי, אז כפי שאתם רואים, יש פה הפרה מסוג הפרה מוסרית, אוקיי? מצד אחד יש פה הפרה מוסרית, זאת אפליה נגד אמריקאים מטומטמים שלא דוברים אנגלית, אבל מצד שני היא ביניים כי כנראה מגיע להם. בכל זאת, איך הופכים את זה ללא מצחיק? אוקיי, אנחנו עושים את זה, כן? ואיך הופכים את זה למצחיק, אבל טיפה פחות מצחיק? כמו תמיד התשובה היא גזענות. הקודם היה יותר מצחיק. אוקיי, כן, כי זה ג'ן זי. אוקיי, עכשיו, למה חלק מאיתנו צוחקים מבדיחה מסוימת, והחלק לא מקבל את הבדיחה? לפי התיאוריה, הכל תלוי בהבנה ובתפיסה שלנו, מה זה violation ומה זה ביניים. אם מישהו לא מבין מה ההפרה בבדיחה, או מבין מה ההפרה, אבל לא בטוח שהיא לא מבין למה היא בסדר, כלומר, מה ביניים בה, אז קשה לו לצחוק ממנה. למשל, בדיחות על פדופילים. אוקיי, תקראו את זה. וואטה. כן? אוקיי, קראתם. זאת בדיחה על פדופילים. עכשיו, בואו נבחן לפי התיאוריה אילו קבוצות של אנשים לא יבינו את הבדיחה. פדופילים. לא, רגע, לא, האמת שלא. הורים אחראים לא יבינו את הבדיחה, למה? כי הם לא יבינו מה כל כך ביניים בבדיחה הזאת. בבקשת בואו של זיו, בבקת בואו של זיו, בבקת בואו של זיו. ומצד שני, אנשי דת קתולים לא יצחקו ממנה כי הם לא יבינו מה הבעיה בסיטואציה, אוקיי? אז נגיד שטראומות חברתיות מהילדות מניעות אתכם להצחיק את הסביבה שלכם בכל מצב כדי לקבל אישור ממנה ולהרחיק את הפחד התמידי שלכם מאי קבלה בקבוצה מסוימת. מה תוכלו לעשות כדי להפוך משהו רגיל למצחיק? מה תוכלו לעשות? אוקיי? ובכן, התיאוריה. אז אם הסיטואציה שלכם קיצונית מדי, יותר מדי violation, אוקיי? אז תרככו אותה. ואם הסיטואציה רכה מדי, תקצינו אותה. למשל, סיטקומים. סיטקומים זה קומדיות מצבים, היסוד הקומי שלהן זה לקחת סיטואציות רגילות מחיי היום-יום שלא מעניינות אף אחד ולהדגיש מה לא בסדר בהן, להדגיש את ה-violation, אוקיי? ולהפך, קחו לדוגמה נושא רציני, מיעוטים אתני, אוקיי? ותנסו להתייחס אליהם בקלות דעת, לא מיעוטים אתניים אלא מיעוטים אתניים, אוקיי? אוקיי? זהו, מצוין. אני חושב שהגעתי לסוף. אז לסיכום, שתמיד תהיו שמחים ולא עצובים, אוקיי? ושתמשיכו לעשות צחוק מהחיים ובעיקר מעצמכם. תודה רבה. זה השיר. זה לא השיר. זה השיר! זה ממשיך אגב. כן. חברים, קבלו את ההוד. זה עבד. סוף סוף יש מקום לשבת. למה לא? בוא. כן, אבל הוא משתמש ברוב חוזקו על שתי ידיים. אוקיי. מה זה, יאללה, תמיד. אתה לא אוהב אותי? מה זה טבעי? ליאור, אני אוהב כן, אני יודעת. אתה עושה ביד. גם יותר מ... אוקיי, אז למי שלא מכיר אותי, סתם. קיצור, תודה. אז זו ההרצאה הראשונה שהייתי אמור להעביר, אוקיי?
אף פעם לא היה לי אומץ להעביר אותה, ואז כאילו, כי חשבתי שזה נעשה את זה מעניין מספיק, ושלא יודע, אולי לא תאהבו וזה, ואז כבר יצא שהתחלתי לעשות הרצאות אחרות, אז ננסה להעביר את ההרצאה הראשונה. למי שלא מכיר, לפני כמה חודשים, חודשיים בערך, משהו כזה, היה איזה עניין בחדשות, אם שמעתם על התקפה חדשה, שתיזהרו, סייבר, בלה בלה בלה. כן, זה הגיע אפילו למיינקראפט ולעוד כל מיני חברות. מיינקראפט זה ספר של היטלר. וגם הפייסבוק. הטיקטוק. כן, וכולם שמעו על זה, כאילו זה משהו מיוחד, אז רציתי להסביר קצת יותר על איזה פרצת אבטחה מדובר, מה זה בכלל, איך זה עובד. זה נקרא Log4Shell, וזה פרצת אבטחה. אז נתחיל, מלא כתבות, אוקיי? זה כאילו זה מתקפה שהיא מתקפה כאילו שהיא נחשבת מאוד מאוד מסוכנת, ולמה היא בעצם נחשבת בטבלה של הדירוג בין 9 ל-10 בקטגוריה הכי מסוכנת, בגלל כמה דברים. היא נקראת מתקפת 0 ימים, Zero Day Attack, והיא בעצם, זה כאילו כינוי לפרצה שלא הייתה ידועה לפני, פרצה חדשה שבעצם המילה Zero מתייחסת לזה שהיא מאז הזמן שהפרצת אבטחה פורסמה עברו 0 ימים. כלומר, לא מצאו דרך לתקן אותה, לא היה זמן לחשוב על איך נמנעים ממנה, מה היא באמת. היא פשוט כאילו השתחררה וכולם שמעו עליה, ואז בעצם לא היה זמן להתכונן לזה. בנוסף לזה, גם זה פרצה שהיא מאוד קלה למימוש. הדרגה של שכאילו לא צריך להיות איזה מומחה מיוחד במחשבים, ולא צריך להיות כאילו טוב מדי בשביל להצליח לבצע אותה. אז הוסיף עוד יותר למסוכנות שלה, ובנוסף לזה גם זה משיג, זה פרצה שהיא לא סתם גונבת מידע או עושה דברים כמו להשבית אתרים, היא ממש יכולה להשיג remote code execution, שזה... הטלפון שמע execution. אז בעצם... זה מגניב. זה מגניב. זה מגניב, זה... כן. בקיצור, אז זה בעצם מסוגל להשיג איזושהי פעולה שהרבה פרצות אחרות לא בהכרח מסוגלות אליה, ניכנס לזה יותר בהמשך. אז קודם כל למה השם? Log4Shell, זה נתחיל בהתחלה של הביטוי, Log4, זה בא מהספרייה Log4j, זה בעצם ספריית קוד שכתובה בג'אווה, והיא כאילו היא מבוססת על ג'אווה, והיא חלק ממיזם של קרן שנקראת אפאצ'י, אם מישהו מכיר, שמע, כן? זה המסוק הזה. בטח, כן. לא זה, לא המסוק, אבל קרן שמשמשת ל... לא, קרן אפאצ'י שמשמשת כביכול תמיכה בכל מיני פעולות באינטרנט ודברים כאלה, ועוד דברים אחרים שלהם, עוד פרויקטים, אבל הפרויקט הספציפית של ספריית Log4j היא משמשת בעיקר לניהול של קבצי לוג, מידע, תומכת באתרים שונים, בתוכנות, במשחקים, כמו שאתם רואים יש לה שימוש במיינקראפט, כאילו יש אתרים שמשתמשים בענן ויש להם קבצי לוג שמשתמשים בספרייה הזאת. זה בעצם קוד שהוא open source ופתוח כאילו לשימוש לכל מי שרוצה, חינמי. זה בעצם הבן אדם שפיתח גרסה ראשונה שלה. קוראים לו סקי גל, לא יודע איך אומרים את זה, אבל C-K-I, כן.
תראה, הרבה, כשהפרצה הזאת יצאה לאור, היה הרבה אנשים שהתלוננו על אלו שכתבו את הקוד, על אלו שפיתחו את הספריות האלה, אבל חשוב לזכור שזה מתכנתים שבעצם פיתחו פרויקט ענק בחינם, הם עובדים הרבה מאוד מהזמן שלהם על לתחזק אותו, לפתח אותו, להתאים אותו כל יום ויום כאילו לצרכים היום ולהתפתחות של האינטרנט ושל ההאקרים ווואטאבר, וזה כאילו, זה לא אחריות שלהם בעצם, זה אחריות של מי שמשתמש בספרייה הזאת, וכביכול כאילו אנחנו רק צריכים להגיד להם תודה שהם בכלל פיתחו את זה ונתנו את זה בצורה חינמית. בעיקרון הוא פיתח את הגרסה הראשונה, אחרי זה באוגוסט 2015 נתנו המלצה לעבור לגרסה 2, לא להשתמש יותר בגרסה הראשונה, וגרסה 2 זה גרסה שעדיין מתעדכנת וכל פעם מוצאים 2 נקודה משהו כדי להוסיף עדכונים, פיצ'רים חדשים, לתקן דברים כמו שראינו עם הפרצת הבטחה הזאת שהייתה, אז כן. בעיקרון למי שרוצה אחרי זה אני אוכל לשלוח את הקישור, זה ממש ספרייה עם קוד פתוח וכן. זה כמו שאמרתי, כן, נכון שלי. בעיקרון ככה זה נראה כשהם מורידים את זה למחשב. אז עד עכשיו כאילו נשמע סבבה, יש ספרייה, אוקיי, חינמית, אפשר להיעזר בה, יכולה לעשות, לנהל לכם את הקבצי לוג של האתר, whatever, אבל מה הבעיות פה, אוקיי? אז הבעיה עם הספרייה הזאת זה שיש רשימה מאוד מאוד ארוכה של פרצות הבטחה שכל הזמן מגלים. אלון, אני יכול לפתוח את הקישור? זה לא משתף את זה, שנייה. תאמר בשמונה, זה אומר שזה וירוס. אוקיי, אז באתר של CVEs, שזה אתר שמתעד כל מיני פרצות הבטחה בצורה שהיא די מרוכזת ואמינה, אפשר להגיד האתר הראשי. אז אם אתם רוצים להיכנס ולראות, זה רק כאילו רשימה של כל הבעיות שיש עם... נראה בטוח. כן, נראה מאוד בטוח. סבבה, אז... קצת לחזור למצגת. יש שם אחת שלי. יש שם אחת שנתנאל כתב, חברים. קיצור, אז... אתה רוצה לחיות חיים? לא, מה אני אראה? זה לא איפה. לא, מה? אסור לספר? שאלתי. סיפרתי. שאלתי. אז יש רשימה מאוד ארוכה של בעיות, כמו שראיתם, אבל כל הזמן מעדכנים את הספרייה, וזאת הבעיה שהתפוצצה כביכול, שהגיעה להמון אנשים שהיה לה סיפור, CV 2021-44228, ועכשיו ניכנס שהגיעה לפרצת הבטחה עצמה, אוקיי? אז... רגע. אוקיי. אז קודם אני אסביר לכם מה אנחנו רואים פה. אחד זה בעצם שרת שאנחנו פותחים על מחשב, לדוגמה מספר 1. זה יכול להיות שרת מיינקראפט, זה יכול להיות כל שרת של אתר או תוכנה שמשתמשים בספרייה הזאת, או השתמשו בה, כאילו בעבר. בגרסה הנכונה כמובן, עכשיו זה כבר מעודכן, אבל בעיקרון, זה השרת שעליו רץ כאילו או התוכנה או האתר. זה המחשב שלנו, זה המחשב שבעזרתו אנחנו נתחבר למשחק או לאתר או לא משנה מה. זה סטיב. כן, זה סטיב בעצם. אנחנו בעצם, כמובן שיש את התחנה ביניהם, שזה הראוטר או הביתי שלנו או whatever. זה לא חייב להיות דרך האינטרנט של הבית, אבל זה סתם לצורך דוגמה. ואנחנו לדוגמה נחבר את חבר שלנו שיושב בבית שלו למשחק, ואז בעצם שנינו מחוברים
לשרת של המיינקראפט שלנו, אז זה המחשב שלנו, זה המחשב שדרכו השרת רץ, וזה המחשב של חבר שלנו, או בעצם לא חבר שלנו, שגם מתחבר לאותו שרת כמובן, אוקיי? אז אני אראה לכם הדגמה קטנה של הרצה של הקוד, ואז אני אסביר מה בעצם. תגידו, הייתם בונים אתר. לא. לא, זה היה פרסומת טובה. תגידו. הייתם בונים אותם? לא. די. זה ברנד בינלאומי, למעלה ממיליון. שתוק. אני מדבר וויקס. רגע. 4:40. נראה לי זה הבן שלי. כן, 4:43, 4. קחו טוב. Minecraft, when Okay. you connect to the server, you can see in the log that I've connected. I'll press T. אוקיי, אז כמו שאתם רואים פה זה המשחק מיינקראפט, הוא התחבר לשרת, כמו שראינו בסרטוט מקודם, הוא התחבר גם למחשב שלו וגם למחשב אחר, אוקיי? הוא התחבר משני מחשבים לאותו שרת מיינקראפט. עכשיו מהמחשב הזדוני, מה שראיתם תחנה מספר 5, אז הוא כותב את הדבר הבא בצ'אט, את הפקודה הבאה בצ'אט. So that I can type something in the chat and I'll enter that command. So press ואז הוא enter. שולח אותה בצ'אט. We can see the connections to the service. We can see something happening on the server here. And there you go. אוקיי, אז בעיקרון, הדוגמה הזאת פשוט עושה ריקרול. מה? זה מסוכן לעשות ריקרול לאנשים. כן, אני בא עם בכל הווירוסים. אמיר, אתה יודע שניסיתי לעשות את זה עליך, ששיחקנו פעם אחת? וידוי של נתנאל מנסה לבצע עבירות מחשב, סבבה? לא הבנתי. זה אמיר אבל. אני אסביר עכשיו. זה משהו בפורמט של הסטרים כאילו, שאיך שהם מפרמטים את זה, אז זה גורם לזה שזה פשוט מריץ את זה? כאילו. כן, אני כן. לא, אני לא מבין. כן, איך הם לא יכולים... יש עוד אתה לא מבין, שני יואל, שלבים צדקת. בדרך, אבל כנראה, חזרה כנראה, למצגת. כן. אני לא מבין לכזה... למה מק זה כזה נוראי? אוקיי. אתה יודע? אז בעיקרון מה שראינו, מה שראינו זה בעצם המחשב שהוא שלח ממנו את ההודעה, זה המחשב הזה. הוא שלח את ההודעה בעצם, והמחשב הזה קיבל אותה, כי הוא גם מחובר על אותו שרת, וברגע שהמחשב הזה קיבל אותה, רץ על המחשב הזה שלנו, נפתח האינטרנט, נפתח יוטיוב, וקיבלנו ריקרול לשיר, סבבה? בעיקרון, זה עובד גם עם עוד דברים. יש הרבה אופציות נוספות, זה הדבר הכי פשוט, אבל במקום לגרום למחשב הזה לפתוח יוטיוב ולהשמיע שיר, אפשר לעשות עוד הרבה דברים אחרים. אפשר לבקש מהמחשב הזה, כאילו אפשר לפתוח לו תוכנות אחרות, אפשר לקחת ממנו מידע, אפשר לעשות כל מה שהזכרתי מקודם, RC, Remote Code Execution, בעצם אנחנו יכולים לגרום למחשבים להריץ את הקוד שלנו בעזרת הפרצת ההבטחה הזאת, וטיפה הסבר זה שאנחנו יכולים לשלוח פקודה מהמחשב הזה, שבמקום לפתוח יוטיוב יבקש מהמחשב רגע, אוקיי. המחשב הזה שולח את הקוד, אוקיי, זה הקו הזה, סבבה? ואז בעיקרון מה שקורה זה שהמחשב הזה מנסה להתחבר אליו בחזרה, אוקיי? ואז ברגע שהמחשב של הסרבר יתחבר אל מי שיתחבר בחזרה אל הלקוח, אז המחשב הזה הופך להיות השרת שלו, במקום שזה יהיה השרת שלו. כאילו, הוא בהתחלה יתחבר כלקוח, יש לו קונטרול כאילו? ואחרי ששלחתי את הפקודה הזאת, אני יכול לגרום לשרת להתחבר אליי בחזרה, ואני אהיה השרת שלו, אני כבר לא אהיה לקוח שלו. כאילו, אני אהיה גם הלקוח שלו, אבל אני אהיה גם השרת שלו. ואז בעצם אני יכול לגרום לו, זה נקרא reverse shell, אני יכול לגרום לו להתחבר אליי,
ובעזרת זה אני יכול להריץ עליו פקודות. אתה יכול להראות את הפקודה. כן, זה יהיה טיפה בסוף, כי הנחתי שאחרי הסבר כזה משעמם תאבדו אותי בריכוז, ואז אני אחזור לזה, לפקודה עצמה. זה בסוף. זה יהיה. אוקיי. אז בעיקרון, טיפה יותר כאילו מוחשי בתמונה, זה... מה? לעשות פקודה במיינקראפט. בעיקרון אם היינו מנסים להתחבר, כאילו... אם היינו מנסים להתחבר באיזשהו פרוטוקול לשרת, אז הוא מקשיב לנו, אוקיי? הוא השרת, אנחנו הלקוח, אנחנו שולחים בקשה להתחבר לשרת, אבל מה שבעצם קורה זה שאנחנו גורמים לשרת, אנחנו שולחים פקודה לשרת, ואנחנו גורמים לו לנסות להתחבר אלינו בחזרה, אוקיי? זה בעצם נותן לנו אופציה לעבור את ה-firewall ולעשות מה שאנחנו רוצים בחופשיות. זה השם של החוקרת אבטחה, שבעצם הבינה למה, כאילו היא בעצם אומרים שהיא מצאה את הפרצת אבטחה הזאת ראשונה, והיא מחברת עליבאבא, חברה סינית של חוקרי אבטחה. כן, עליבאבא. לא. אוקיי, סבבה. אז היא חוקרת סינית שכביכול... זאת אומרת שהיה איזה מישהו שהעלה את הרעיון הזה באיזה צ'אט כלשהו ואף אחד לא שם לב. זהו, אבל בעצם היא הראשונה שהתנסתה עם זה, לדעתי היה להם כמה ימים פור אפילו, לפני שזה יצא להתפרסם, וכן. בעיקרון, כמו שאתם יכולים לראות, זה כאילו כמה פעמים ניסו לבצע את ההתקפה הזאת, סבבה, זה מספר מטורף כאילו, וזה רק לדעתי בכמה ימים כאילו, הראשונים שההתקפה יצאה. זה פשוט כאילו ניסו לתקוף כמעט 50% מהחברות ומהאתרים ווואטאבר באינטרנט. כמובן שלא כולם זה עבד, אבל זה המספר ניסיונות שהיו, וזה כאילו, זה וואו. אז איך אנחנו בעצם מגנים על עצמנו? מי זה? מה? אוקיי, איך אנחנו בעצם מגנים על עצמנו מההתקפה הזאת? זה מספר הגרסאות שעליהם ההתקפה עבדה, אוקיי? וזה בעצם, מה שאנחנו צריכים לעשות זה ישר איך שיוצא עדכונים, לעדכן גם בכללי, בצורה קבועה לעדכן את המחשב, לעדכן דברים, אבל בעיקרון לתוכנה, ספציפית לפרצה הזאת, לשים לב שהגרסה של Log4j שיש להם במחשב היא מעבר לזה, וכאילו גרסה בכלל 2.15 הושבתה כאילו, 2.15? סליחה, 2.14 נראה לי, הושבתה בכלל, וכאילו אי אפשר להשתמש בהן לדעתי. מה שעשו בעצם כדי לפתור את הבעיה הכי פשוטה, זה פשוט ביטלו את האופציה לפקודה הזאת בכלל, כאילו לא שמו מעין פלסטר כאילו, במקום, לא יודע אם זה במקום לפתור את זה, אבל פשוט הפקודה הזאת כבר לא עושה כלום יותר, כאילו מה שהראיתי מקודם ששלחנו בצ'אט שאני אראה לכם עכשיו, זה פשוט לא עושה יותר כלום, אז ביטלו את הפיצ'ר הזה לחלוטין כדי שלא יהיה עם זה בעיות. אז שנייה לפני שאני מערכת את הפקודה עצמה, אני אסביר מה זה JNDI. JNDI זה פשוט כאילו, יש לנו הרי את השפה, את הספרייה שכתובה בשפת Java, אוקיי? ויש ב-Java כל מיני אובייקטים שצריך להשתמש בהם, אוקיי? כמו כלים שאנחנו רוצים להשתמש בהם. אז בשביל להגיד לשפה איזה אובייקט אנחנו רוצים לקבל ממנה, אנחנו נצטרך להשתמש במעין כלי שבנו, ממשק שבנו, בשביל לחבר את זה, אנחנו שולחים בקשה לאובייקט מסוים,
והכלי הזה אמור למצוא אותו בשפת Java ולהחזיר לנו אותו, אוקיי? לטעון לנו אותו. אולי אתם מזהים חלק מהפרוטוקולים פה, DNS, כן, בעיקר, ו-LDAP. LDAP זה הפרוטוקול שבעזרתו הוא כמו... מה זאת אומרת אובייקטים? כאילו... כמו אובייקטים? כמו מחלקה, כמו... אז ככה זה מוצא מחלקות כאילו? כן. בעיקר, מה שהשימוש בעיקר שקרה כאילו בפרצה זה שהשתמשו בפרוטוקול תקשורת LDAP. כשאנחנו, כאילו הפרוטוקול הזה שולח בקשה, ה-JNDI זה הממשק שמקבל את הבקשה שכתבנו, השורת קוד הזאת שהראיתי לכם, ומוצא בג'אווה את האובייקט שאנחנו מחפשים, שהפקודה חיפשה, ואז מחזיר לנו. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם בקוד איך זה נראה. JNDI LDAP, זה משהו כמו מה שראיתם קודם. כן, זה... בעצם מטומטמים. כן, ואז כתובת IP מסוימת. מה זה ה-IP הזה? זה ה-IP של המחשב שהרשע כביכול, כמו מה שהראיתם מקודם. whatever, אוקיי, התוקף. זה ה-IP של התוקף. זה השם של הפרוטוקול, וזה פשוט מה שאנחנו רוצים לטעון, האובייקט שאנחנו רוצים לטעון. אוקיי, זה יכול להיות קובץ, זה יכול להיות whatever, וברגע זה אמור להיות לדעתי שם של מחלקה בדוגמה, ואז זה מריץ את הקוד שבתוך המחלקה. מה שזה בעצם עושה, פשוט מאוד טוען את הקוד הזה למחשב שלך, מריץ אותו. כיף. זה מאוד מטומטם שיש את האופציה, כאילו הספרייה הזאת אמורה להקל על החיים של האתר, של האנשים. זה ממש פיצ'ר שהוסיפו בשביל שאנשים יוכלו לטעון את האובייקטים שלהם. לא חשבו על זה עד הסוף. לקח הרבה מאוד זמן עד שחשבו על לנצל את זה, זה כאילו משהו מאוד פשוט לחשוב עליו, שאם נותנים לך לטעון איזה אובייקט שאתה רוצה, אתה יכול פשוט ליצור אובייקט כאילו שעושה מריץ קוד רע ולטעון אותו דרך כאילו מחשבים של אנשים אחרים. מה השימוש של זה? אני לא מבין. למה באמת חלחילה זה היה? מה השימוש? ריקרון. לא, נו. לפני שזה, כאילו עשו את זה עם הפרוטוקול הזה. מה היה השימוש לעשות את זה? רצת קוד. מה? רצת קוד בכללי. הדבר הזה בכללי של הסוגריים... זה expression language, כאילו, זה מריץ את מה שכתוב בתוך... זה היה בזמן, פשוט לא חקרו את LDAP. הבעיה זה גם LDAP. פשוט לא חקרו את זה. כן. יש הרבה פרוטוקולים, ופשוט בעיקרון, זה לא משהו שאתה אמור לרשום בצ'אט של מיינקראפט, זה משהו שאתה אמור לרשום... לא, אני לא מדבר רק על מיינקראפט, בקוד, או בצ'אט, כן, אתה פשוט אמור, אתה יכול בעזרת, זה מבנה מאוד פשוט, שבעזרתו אתה פשוט יכול להגיד לאתר או לתוכנה, תיתן לי את האובייקט הזה. כאילו, וזה יכול לתת לך, לתוכנה שלך, לטעון אובייקט מכל מקום באינטרנט, ככה שזה לא חייב להיות על המחשב שלה. אתה יכול לטעון אובייקטים שלך, שאתה כתבת או whatever. אני שואל את זה כי גם אצלנו במוצר יש דבר כזה. לעשות את הברקטס לא ככה, אבל דומה. אז אפשר לחשוב על פריצות אפשריות. יכול להיות, אני מאמין שבדקו את זה אחרי מה שקרה, אבל אתה יודע מה אומרים, תמיד במקום שיש בעיה אחת. מצאתי אצלנו שתי פרצות, כאילו, עדיין יש כנראה. אם אני אתן לנתן לא יצליח למצוא. יש מצב. כמה אנשים נפגעו מהתקיפה הזאת לפני שפרסמו את זה? האמת שלא מזה, אבל בסופו של דבר הקונספט הזה היה מאוד מאוד משומש דווקא, הקונספט של הרצה עם הדבר הזה, קרלי ברקטס, אבל אף אחד לא הצליח להגיע למצב שזה הפך לזירו דיי, כי זה עכשיו, הדבר הזה מריץ קוד, אוקיי? אתה יכול לעשות הרבה דברים עם העניינים האלה, וזה היה גם מאוד ידוע במיינקראפט, שמיינקראפט היה אחד מהמשחקים הכי הרבה בעיות סייבר, בכלל אפילו במקום ראשון לפי דעתי, אבל הדבר הזה נותן לך לעשות RC, זה Remote Code Execution, שזה לא קרה. בעיקרון מה שקורה זה שכשאתה שולח את המחוזת הזאת בשרת, זה גורם לו, זה הביטוי כאילו איזשהו פרפיקס, ואז זה כאילו השם של מה שאתה רוצה לטעון, זה גורם לזה ממש ללכת לחפש את מה שרשום פה, זה ממש כמו URL, אתה יכול לרשום במקום IP דומיין של אתר, למי שמבין, וזה כאילו שם נגיד .com, וזה פשוט ילך לשם ויחפש את זה, ויחליף את מה שכתוב פה במה שחיפשת, באובייקט שחיפשת. שווה. כן ליאור,
באמת כל אלה שהמיינקראפט לא יעזור לך בחיים. אז אוקיי, זה בעצם הסוף, ומי שרוצה יכול, יש בסרטון של ג'ון אמונד, ממש הדגמה שהוא פותח, הוא מראה לכם, רגע? יש את הקטע קוד איפשהו? כן. יש כל כך הרבה. זהו, אז אני אשלח את הקישור. לא, זהו, אני חושב, 100% יש עוד דברים חוץ מזה. עכשיו, כאילו, הוא מראה ממש את עצמו כותב את הקוד של השרת פה, ואז איך הוא שולח, כאילו הוא מקים את השרת הרגיל, מקים לקוח ושרת על המחשב השני, והוא מראה את עצמו, כאילו הוא מראה ממש שהוא שולח את הקוד ואיך המחשב הזה מתחבר מאחורי הקלעים למחשב הזה ומה קורה, ואתם יכולים לראות בקוד של השרת, הוא מסביר הוא מראה ממש את המחלקה שהוא כותב, הוא מראה איזה חלק בקוד אתה גורם למחשב הזה להריץ. אז כן, מי שמעניין אותו, אני אשלח לו פשוט את הקישור או שיחפש ביוטיוב. כן. אנחנו מוזמנים למשחק מיינקראפט איתך? כן, בשרת של דיסקורד. זה קטע קוד ספציפי שיש לו את האקספלויט? ה-JLDA זה הבעיה בסופו של דבר. כן. לא, אבל איפה בחלק... קודם כל עכשיו כבר לא יהיה לך. לא, בסדר, אבל בקטע קוד שלהם יש חלק ספציפי... זה לא משנה מה אתה כותב, לא ממש. או שזה מחולק למיליון ואחד קבוצים? לא, זה קובץ אחד. אוקיי. אתה ממש רושם מחלקה, שזה השם שלה, אבל נגיד הפייל, בין מה שהיה בצהוב. ואז בתוך המחלקה בקוד של הסרבר, תחשוב שאתה, זה כאילו כמו שאתה מבקש סלאש משהו. לא, את זה הבנתי, אבל איפה הקטע קוד שטוען את האקספרשן בקוד שלהם? זה מה שאני רוצה לראות. איפה זה כתוב להם? בוא, פתח את המייל. מה, אתה רוצה להיכנס לקוד שלהם ולראות את הגרסה 2.14? לא, זה... יש לך את זה בגוגל. אז זהו, זה מה שאני חושב. בקישור שהראיתי של גיטהאב יש את האופן סורס של Log4j. אז אתה יכול להיכנס לאיזה גרסה שאתה רוצה לקוד של הספרייה ולחפש שם. אני לחקור בעצמי, איפה זה? אלדאפ. תחפש שם, תעשה קונטרול F לאלדאפ ותראה מה הם רושמים על הטעינה של הבעיה שלא חקרו את אלדאפ מבחינת זה ששאר הפרוטוקולים שם הם לא קשורים להעברת קבצים.